ערב טוב לכם מאצטדיון השלום באום אל-פחם, שתי קבוצות עם פתיחת עונה גרועה ביותר, קטסטרופלית. הפועל אום אל-פחם כבר ללא מאמן, המאמן אלעד ברעון כבר הניח את המפתחות על השולחן, הלך הביתה, והוא אולי יצפה עכשיו במשחק של קבוצתו לשעבר. בעוד שנוף הגליל ללא המאמן מוטי איווניר, שעדיין בשל הרחקה יושב ביציע. שתי הקבוצות אם כן ללא המאמנים הקבועים, אבל עם רצון כביר ומאוויים בלתי נדלים לנצח היום כדי לברוח קצת ממלטעות התחתית שכבר מתחילת העונה מתחילה להיות מתלקחת. אם כן, אנחנו כאן כדי לשדר לכם חלקים נרחבים מן המשחק הזה, כאשר הפוקוס הוא על גיא דהן, החלוץ של נוף הגליל, שכבר הפקיע 4 שערים ב3 משחקים. אנחנו נצפה ונתרשם. אנחנו כאן בערוץ הספורט עד לסיומו של המשחק הזה בין נוף הגליל לבין אום אל-פחם. נוף הגליל בלי מוטי וניר, שמרצה עונש הרחקה, עדיין לא עמד על הקווים מתחילת העונה. זוהר, אנחנו איתך. גולס, יש לו הבאות טובות, הכדור מטייל לו! ואלו, הלאה, כמעט הבקיע את השער הראשון. אבו רס מגיש יופי של כדור, זה המגן הימני, הלוואלה נוגח מושלם, לרחוק מוקפץ, אבל מדי זועבי, תגובה הכי קשה לשוער, להגיב לכדור שיורד על הרצפה מטר אחד לפניו. כן, זה היה באמצע השער, אבל באמת אינסטינקט מצוין של מדי זועבי. זוהר, אנחנו איתך. מדי זועבי שהפליח בקריית שמונה וסומן כאחד מהכישלונות של השוערות כאן בישראל, הלך ודאח ונעלם, ועכשיו הוא חוזר לאחת מן הבימות החשובות ליגה לאומית, כאן הוא יכול לאושש את הקריירה הרדומה שלו. אנחנו 17 דקות של כדורגל, עדיין 0-0 כאן, כפי שאתם מבינים, מדי זועבי השוער של אום אל-פחם, שעדיין עם 0 נקודות. שחקני השדה הם עבדאללה ג'בארין, סער דאבא, חודורו צ'נקו, האיש האוקראיני שמעבה את הסגל של אום אל-פחם, אבל השחקנים האחרים הם עלי קייל, סוויטי, דני עמר, עגייב, צפריר ואבו שקר. מיכאל דורונו השוער של נוף הגליל, שתחפש נקודה שנייה ואולי תגיע ל4 נקודות אם היא מנצחת את המשחק הזה, למרות שעד עתה אום אל-פחם חטפה 3 כדורי קרן, ויש לה יתרון אדיר בעניין הזה, כאשר ההתקפות שלה חדות וכדורי קרן הם בדרך כלל כדורים מאוד מאוד מסוכנים. אבו רסו הוא המגן הימני, ברקמן, הלוואלה הוא החלוץ, דהן, גיא דהן הלוהט, הבוער בליגה הזו, כאשר הוא מפקיע 4 שערים ב3 משחקים, ואנחנו כמובן מתמקדים במספר 10 הזה בלבן, שבוודאי ירצה לספק עוד מופע מרהיב כאן. תודה זוהר, אנחנו עם נובלמן, מכבי יפו גליל. אבו רסי נעשה שם להרביע, אבל הכדור עדיין בשליטתו, בחזקתו, הכדור מגיע לסבר, הכדור עולה באוויר, זה יכול להיות מסוכן! איזו עדיפה, אבל הנגיחה או הביתה הגיעה לחזה של מדי זועבי. בכל מקרה, בשני המקרים האלה, אם הוא הציל ואם הכדור פגע בו, עבודה טובה של הבחור הזה שמנסה להתאושש כמובן ולשקם את הקריירה שלו. הוא מובן עכשיו יוצא את ההתקפה מהירה, ג'בארין עכשיו יקבל את הכדור, עבדאללה, אבל הוא נמצא בעמדת נבדל. שאנחנו לא הזכרנו שספיר ברמן היא השופטת, ואינני יודע אם התייחסתם לידיעה הדרמטית שהמאמן של אום אל-פחם אלעד ברעון כן. כבר הניח את המפתחות. אז אני אגיד לך זוהר, כמי שחשף את כל הסיפור הזה, וזה סיפור מורכב, זה לא רק תקציבים, זה חברים מהנהלת אום אל-פחם שנכנסו במחצית המשחק מול רעננה ונזפו בשחקנים, וזה עוד יותר קומם את אלעד ברעון, והוא הלך הביתה. אבל רק נדגיש שהיום מאמן הנוער וויליאם מצרווה הוא האיש על הקווים. זוהר, אנחנו מיד חוזרים אליך ונמשיך לדייק בפרטים. חוזרים לפרימו, הפועל רמת גן כפר שלם. הנה הכדור. אל-פחם, נוף הגליל, יש לנו פנדל. אבל זה לא ירצה את פאדי, מכיוון שהפנדל כמובן נקבע לזכותה של נוף הגליל. זוהר, אל תהיה משוכנע שזה לא מרצה את פאדי.
אני לא מכיר את הקומבינות שאתם מכוונים אליהם. אני מכיר, אני מכיר. אבל נדמה לי שברקמן, האיש הכי מנוסה על קר הדשא, לא התבלבל כאן, מכיוון שיש לו גם ניסיון וגם קור רוח, הוא יכול להעלות את נוף הגליל ליתרון, ואולי יהיה הכובש השני בשורות קבוצתו של מוטי איווניר. ברקמן, אל הרשת, לא שום בעיה. האיש הזה עם דם קר, עם ורידים קרים ועם עצבים רגועים, מסוגל ברגע האמת להתעלות. פנדל זה לא קל. אם אתם בבתים, אלה שצופים בנו בערוץ הספורט, בתוכנית הזו, חושבים שפנדל זה הדבר הכי קל, לכו תשאלו את זיקו, לכו תשאלו את ברזי, לכו תשאלו את כל האלמותיים, סוקרטס, אלה שהחמיצו פנדלים בפעי העולם. אבל לא, אתה יודע, זוהר, עוד מעט נראה מה הוביל לפנדל הזה, רק באמת שידרת הרבה מאוד הצלות של מדי זועבי. אנחנו רואים את השליטה של לופה גליל ואת הפנים של מרואן קאבה, אנחנו מקבלים עכשיו הילוך חוזר, זוהר. אנחנו... יש פה שריקה, הפנדל, יש פה שריקה נכונה, יש פה שריקה נכונה של ספיר ברמן. כן, כן, הייתה פעיה פנדל, כן, ולא היו, נכונה. אף אחד לא חלק על השופטת ספיר ברמן, שבעיניי אחת מן השופטות הטובות ביותר, כולל השופטים בארץ. חד משמעית, זוהר. זה עבדאללה ג'אברין, עבדאללה ג'אברין שפתח את היד ונגע לו ביד. כן, עבדאללה ג'אברין שמתופקד בעמדה קדומנית, משום מה הוא הגיע לשם בעמדה הכי אחורית כדי לגרום לפנדל, ויש לנו 1-0 לזכות נוף הגליל, ועכשיו המשימה של אום אל-פחם הופכת להיות מפרכת וקשה שבעתיים, כאשר הכדור אצל את ספריר, המגן השמאלי של אום אל-פחם, שכאמור ללא מאמן, אלא עם מאמן הנוער ויליאם מסארו. אום אל-פחם נראית מהוססת. אני אגיד לך משהו, זוהר, זה לא עניין של מאמן, ומי כמוך עשרות שנים ושידרת את הכדורגל בפרופיל הכי גבוה, חייבים להביא 4-5 שחקנים דחוף, ואז תביא מאמן, תביא גם את גוארדיולה. מה זה יעזור איך שהקבוצה נראית כרגע עם תקציב מינימום, כי זה מה שמאושר לה בבקרה. אני גם רוצה שתרשום את ההערה שלי. אם מה שדיברת, זו המציאות שהתהפתה לקראת התפטרותו של המאמן ברעון, שאני באופן אישי לא מכיר אותו כמובן, רק דרך המגרשים. אם ההנהלה וחברי ההנהלה נכנסו אל חדר ההלבשה והתערבו בהוראות הטקטיות והפחיתו... לא, לא התערבו, צעקות כלפי השחקנים, תתביישו לכם במחצית, וזה על פי ההסכם. זה דבר שלא יעבור לסדר היום. על פי ההסכם עם המאמן, זה מראש, הוא הבהיר להם שזה לא יעבור לסדר היום, אז זה עוד נדבך. בהתפטרות המוקדמת שפרסמנו כבר במחזור השלישי, מאמן הולך הביתה. אז אני רוצה להשיא יצא לאום אל-פחם, כל הכבוד והניסיון שיש להם, ואבו לעם שמנהל את הקבוצה הזו, באמת, קצת רוגע, קצת שקט תעשייתי, אי אפשר לנהל קבוצה תחת סיר לחץ. גדול אתה, זוהר, גדול אתה. רגע, רגוע באום אל-פחם, ושלגיה יש רק באגדות, זוהר. הנה צפריר מעלי כדור, זה יכול להיות מסוכן, והוא מפחם עדיין מסוכנת, כאמור יש לה יתרון בקרנות, אבל אין לה יתרון על קר הדשא, כאשר ההתקפות של נוף הגליל הן יותר חדות ויותר טובות, ואני ממש ממש מסתכל ומתבונן ובוחן את גיא דהן, שמטריד ללא ספק את ההגנה, והנה הכדור, לא יאמן, איזו הזדמנות לאום מפחם, איזו הזדמנות, זה היה צריך להיות שער השוויון. מי זה עשה את המבצע? דני אמר? זה היה ג'אברין, ג'אברין. דני אמר היה בתוך החמש. מי עשה את המבצע בצד? אבל עבדאללה ג'אברין היה מעורב שם בדחיקת הרגל. כן, אותו אחד שנגע לו הכדור ביד. אבל מי עשה את הפס רוחב? זה האיש שמשחק בשני הקצוות. הוא משחק בקוטב הצפוני והדרומי. הכדור שמשובט. השחקן שמשובט, סליחה. כן, זה דני אמר, דני אמר עשה את המבצע, איזה יופי. כן, אבל ההחמצה הייתה של ג'אברין, הכדור עולה באוויר, והנה הנגיחה, אבל הכדור יוצא החוצה. עכשיו שאור דאסה נכנס כחילוף, כנכנס כמחליף, אום אל-פחם, אור דאסה, אגייב, יכולים קצת יותר לחבר את המשחק. אבל אור דאסה, לחמן, נכנס בשל אילוצים, בשל אילוץ, עלי קייל נפגע. הנה, אנחנו רואים, זוהר, אנחנו רואים מה שעושה דני אמר. ושם כדור על מפתן השער, תשמע, זה רק לדחוק. מצא גדולה של ג'אברין. כן, הג'ינג'ה הזה, עמר, הוא שחקן טוב כמובן, אבל מי שהחמיץ זה היה עבדאללה ג'אברין, שגם היה מעורב 120 מטרים בערך בצד השני בפנדל, שנשלק לזכות נוף הגליל. אם הוא גומה את המרחקים האלה תוך דקה או שתיים, אז אני חושב שמדבר בשפרינטר כמו... זוהר, אנחנו מבקרים בצורה נוקבת את איציק ברוך, המאמן של הפועל רמת גן, עשה שינוי בעמדת השוער. אז תראה בנוף הגליל, כל הכבוד למוטי, גם שם מקטרים, מלרלרים על השוער דורון מיכאלי. אבל בוא מוטי, ואני רוצה אספה,
ואומר להם, תגיד לי, איך נראה דולב ואזולאי, איך נראה יבגני ברקמן, איך נראה שדו, נראים קטסטרופה, אז מה אתם מדברים על השוער? כל הכבוד לו, ולא עושה שינוי. כל הכבוד לו. זוהר, אנחנו מיד איתך. תשמע רק משפט אחד, מתפלים לצעירים, ואסור להיטפל לצעירים, צריך להעניק להם את המשאבים הטובים כדי להפיק מהם את הכישרונות. צודק, זוהר, אנחנו מיד חוזרים אליך, פרימו, הפועל רמת גן, מוליכת הטבלה, כפר שלם, עזבנו את פרימו. כל מילות ההלל והשבח לכפר שלם. עברנו למשחק של אום אל-פחם מול נוף הגליל, משחק תחתית, לחץ של נוף הגליל, ופנדל מוצדק ששורקת, וספיר ברמן שמצביע לנקודה הלבנה, כדור פוגע ביד של ג'אברין, הוא אפילו לא מתווכח, שריקה נכונה, שריקה מוצדקת, ויבגני ברקמן הוותיק עם ה-1-0 החשוב מבחינת נוף הגליל שנמצאת בלחץ, הפסידה כבר שני משחקים ביתיים, לא ניצחה מתחילת העונה, נוף הגליל. 55 דקות של כדורגל, התוצאה עדיין על קנה, 1-0 לנוף הגליל משערום בפנדל של יבגני ברקמן, ולומר את האמת, הצעירים של אום אל-פחם מנסים להפתיע. כדור מצוין של ג'אברין, כדור רוחב, לפני כמה דקות הגיע לעגייב, הכי מנוסה באום אל-פחם, אבל עגייב מחמיץ, והנה עכשיו ההזדמנות, הצעירים האלה נעים ללא הפסק כמו קספיטרו אמת, אבל הם צריכים גם הנהגה, צריכים גם שחקן מנוסה, יש להם את מרואן קאבה, שאגב עורך כאן דרבי עם ליאון סבר, שניהם סבר סלובני, ומרואן קאבה שיחק בסלובניה, אז ככה שבדרבי הזה בינתיים רגלו של סבר על העליונה. אנחנו 56 דקות של כדורגל, שני חילופים באום אל-פחם, מחאג'ני נכנס, גם נורדין ג'אברין שהוא בעיניי כדורגלן טוב, ואום אל-פחם באמת במקצה שיפורים בביצועים שלה, אבל אתם יודעים, אתם מכירים את הסגנון של איווניר, הוא דוגל במשחק מהיר, בהתקפות מעבר ממש חדות, כאשר השחקנים שלו באמת עושים זאת, בעיקר שדו, והנה עכשיו אבורס ינסה להגביה את הכדור לתוך הרחבה, כדור קצר חכם, אבל הבעיטה לא חכמה. אתה יודע, זוהר, זה משחק על תוצאה, רק על תוצאה, זה משחק על 6 נקודות, אוי ואבוי, למוטי וניר לנוף הגליל, הם לא מנצחים את המשחק הזה, אום אל-פחם שקועה בבוץ, אתה יודע, איכות משחק, לא איכות משחק, אתה משדר משחק על תוצאה, מקום אחרון נגד מקום לפני האחרון, והלחץ במיוחד על נוף הגליל. כן, מכיוון שאני רוכש כבוד לכל שחקן ושחקן על קר הדשא, לא משנה מהי זהותו ומהי יכולתו. הנה, אנחנו רואים את מוטי וניר, כמו שזוהר אמר, הוא מרצה עונש הרחקה של שני משחקים אחרי שהוא לא עמד על הקווים, בגלל שהיו חסרות לו 5 שעות של השתלמות, אז נגד פר שלם משחק אחד, והיום נגד אום אל-פחם משחק שני, ואז הוא חוזר לקווים, לא עמד על הקווים מתחילת העונה. זוהר, אנחנו מיד חוזרים אליך, מלרקה, מכבי הרצליה ראשון לציון. לנוף הגליל, אום אל-פחם ללא נקודות, אם היא גם מפסידה במשחק הזה. טוב, אין כבר את מי לפטר בעצם, אז זוהר, אנחנו איתך. משפקני, אם אום אל-פחם יכולה להשיג נקודה במשחק הזה, כמובן שאינני מבטל את הסיכויים, אבל על קר הדשא שחקנים צעירים, ללא הכוונה וללא שיטה לדעתי, הקבוצה הזו יש לה כמה שחקנים מהירים, שחקני נוער, אבל עם זה, אם אתה לא יכול, עם המרכולת הזו, אתה לא יכול ללכת למרכולת כדי לצבור נקודות. לא, אתה צודק, גם דור כוכב שרצו, כבר מוצא תחנה הבאה, יש לו ביקוש בכל הקבוצות, וחשבו נכון, דור כוכב, ואולי גיא בן לולו, ולהביא חיזוקים, אבל כבר רואים מה קורה שחקנים, והמאמן הלך ברח, שמע, ליבים ומלפחם, אוי ואבוי, אני לא רוצה לראות סיפור של שפרה מהעונה שעברה. ושנינו, זוהר, אני ואתה מכירים את אבולם, הוא חייב להתעשת. לא מתאים בכלל, לא מתאים בכלל. אתה יודע, אם הקבוצה הזאת תפסיד ועדיין יש לה סיכוי, אני אשנן את המשפט הזה שוב ושוב, מכיוון שכדורגל זה עניין של הפתעות, ולאו דווקא של מאזני כוחות, התוצאה נגזרת לפעמים משהו מקרי אקראי, ומשהו אולי מהצד השני, משהו מתוכנן ומוקפד, אבל בסך הכל הפסדים ב4 משחקי פתיחה בליגה, זה בור עמוק. נכון. שאתה לא יכול לעלות ממנו לאיזשהו מקום, כיוון שככל שתעשה דברים, תחת הלחץ, שום דבר לא יצלח. נכון, זה הסיפור.
הנה עכשיו, רק בואו נאמר שוב שאני לא מבטל את הסיכויים של אום אל-פחם, הכדור עכשיו עולה, הבחור הזה אגב הוא מהיר מאוד, עבדאללה ג'בארין, שחקן. זוהר, אני מסכים איתך, איזה פעולה אחת, חכמה, יצירתית, עם העוף, משהו אחד, ולפחות תביא נקודה. נקודה ראשונה עונה, תביא נקודה. מי שיכול זה אמיר אגייב, לומר לך שם אחר, קשה לי, למרות שכל אחד פוטנציאלית יכול, אבל אמיר אגייב היה קרוב לפני, או עם תחילת המחצית השנייה להשוות, והוא האיש שבקור הרוח שלו יכול באמת אולי להשיג נקודה לאום אל-פחם. אבל הרבה גם מחמאות לקבוצה של ויסאם חלילי, שהוא עוזרו של מוטי איווניר על הקווים, הקבוצה רגועה, עם שקט תעשייתי, עם כדורגל נבון, למרות שהקבוצה לא מבריקה, אני חייב לומר את הדבר הזה עם ההדגשה ועם הדגשים חוזרים ונשנים, אבל יש שחקנים בנוף הגליל, יש שחקנים מוסינקו, אנחנו שחקן. מיד חוזרים אליך, זוהר, כי אנחנו עם רגע היסטורי. שניות אחרונות, גם אצל זוהר בלול, 1-0 בנוף הגליל. אז אם אתם אצלי, אני מודה לכם מכיוון שאני רוצה לדבר על אחת מהכותרות שהתוכנית הזו מפיקה והיו הרבה באמת כותרות. הכותרת היא מבחינתי שאיתן אהרון בגיל 50 עלה על קר הדשא, זה מזכיר לי אסוציאטיבית את סר סטנלי מתיוס ששחק עד שלהי שנות ה-40 שלו בליגה הבכירה ביותר באנגליה. עד איזה גיל, זוהר, עד איזה גיל? נדמה לי 47, 46, משהו כזה. ורוז'ה מילה, הקמרוני, שהיה בן 43 ושיחק בגביע העולם, באחת מהבימות המוערכות והיוקרתיות ביותר בעולם. אז הנה, גם נכון, דינו זוף, זוהר, דינו זוף 40, פט ג'נינגס ששידרת 40. שוערים, שוערים יש הרבה, כן, יש כמה שוערים שהגיעו וחצו את קו ה-40. על כל פנים, אום אל-פחם במשבר, איך אני עובר מסר סטנלי מתיוס לאום אל-פחם? לאבולם, כן. אבל זה העולם שלנו, אנחנו זורמים. אבל חלילה, חלילה, אני לא מזלזל בשום דבר, אום אל-פחם צריכה חיזוק. משבר, אמרת את זה, אמרת את זה יפה. משבר, משבר, משבר. מקום אחרון, בלי נקודות. זו מילה שאנחנו נזהרים לעשות בשימוש יתר, אבל 4 משחקים עם 0 נקודות, אום אל-פחם בבעיה. אז זהו, המשחק הסתיים, כן. זה 1-0, והמלך הוא כמובן האיש המנוסה ועתיר היכולות. וגם אתה בשבילנו המלך זוהר, הרבה הרבה תודה. להתראות. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. תראו איזה מבצע, וזה ברשת! בן המשקאות, רשת המשקאות המובילה בישראל. קטרפילר, הנעליים, גו בולדלי, להשיג בגלי, רשת הנעליים של ישראל. מסעדת הדסון, סטייק אמיתי, אוכלים רק בהדסון. הדסון, הבית של הבשרים. והמנצחת, בסחיטת פירות וירקות? לא את. פרוט אנד וג', פירות, ירקות ולסתות. מניו יורק לישראל, הקולקציה החדשה של קנט קול, להשיג עכשיו בחנויות המותג וחנויות המשביר. שתזכו למצבים רבים, בישולים כשרים, נגיחות רכות. פאול שופט, שפתיים ישרקו. עשרים שערים בחמישה משחקים, אנחנו עם מספר הודעות ועוברים לשלב הסיכומים. אנחנו בתחתית הבוערת, באצטדיון השלום, באום אל-פחם, עדיין בלי נקודות מול נוף הגליל, וכל ההבדל במשחק הזה, פנדל אחד, נגיעת יד לא מחויבת של ג'בארין במרכז הרחבה, ומי שניגש לנקודה הלבנה זה יבגני ברקמן, הוותיק, המנוסה, 1-0 קטן גדול לנוף הגליל, ניצחון ראשון העונה לנוף הגליל, אום אל-פחם, עדיין בלי נקודות, לא טובה, לא מאומנת, הרבה מאוד בעיות, או מה תראו את תחתית הטבלה, אבל בואו נתמקד, בירותיי ורבותיי, במוליכת הטבלה הגאה שלנו, 16 שערים, מאזן מושלם, 12-12, כפר שלם, כאשר קבוצת הבת של כפר שלם, בני יהודה, נמצאת במקום השני בטבלה, ראשון לציון מטפסת למקום השלישי, שימו לב לשערי החובה של הפועל רמת גן, אחרי השישייה היום כבר 10 שערים שסופגת הפועל רמת גן, הפועל תל אביב, הפועל פתח תקווה ובני יהודה ישחקו ביום שני, אום אל-פחם במקום האחרון, בלי נקודות, מפסידה את כל המשחקים, הוא רע מאוד מצבה של מכבי הרצליה, מפתיע אותנו לרעה, מתחילת העונה 2 נקודות בלבד, אקו תשחק ביום שני, גם רמת השרון עם פתיחת עונה
לא טובה בכלל. ניצחון ראשון העונה לנוף הגליל, כפר סבא ורעננה. תוכלו לראות את הקבוצות הנפלאות הללו ביום שני.